שלום, שמי שמוליק בן טובים, איש עסקים ויזם חברתי, ורציתי לשתף אתכם בין היתר באירוע מתולדות משפחתי מוזר ביותר שהתרחש בכלא בדמשק. כשאני מסתכל אחורה אל אבי סבי שעלה לארץ ב-1890 כאיש חובבי ציון, ואל סבי ברוך ואל אבי אליהו, ואני רואה כזה דבר מאוד מאוד טבעי. ורק אני חושב שניסיתי עם אשתי יהודית, פעם ראשונה נתקלתי במשפחה שזה לא מובן מאליו. שאנשים אפילו בחלק מהמקרים מסתכלים בעין עקומה על מישהו שמקדיש זמן ללא תועלת לדברים אחרים. ללא תמורה, אולי ללא תועלת, אבל ללא תמורה. נראה להם מוזר. והיום, בגיל יותר מבוגר כמובן, אני מוכן לומר שזה רוב האנשים. רוב האנשים לא קמים בבוקר עם איזשהו צורך לעשות משהו למען החברה שהם חיים בה. מרגישים כל צורך להתפרנס, לטפל במשפחתם, לקדם את עצמם, להשאיר את עצמם. אבל לא שואלים למה הבוקר לא עשיתי משהו לטובת משהו בחברה הישראלית שמציק לי. זה לא מטריד אותם. ואצלי אני מרגיש שזה זורם בדמי מגיל אפס. אני חושב שאני צריך לחזור לשם כך 20 וכמה שנים אחורה. השליחות הראשונה שלי שהייתה בארצות הברית, הייתי אז נציג משרד המסחר והתעשייה והתיירות, כפי שהוא נקרא אז משרד הכלכלה בארצות הברית. ישבתי בניו יורק, ועסקנו בנושא שנראה מאוד משמים. חתימת הסכם אזור סחר חופשי בין ישראל וארצות הברית. שבמילים יותר פשוטות, זה הסרת המכסים ההדדיים בסחר בין ארצות הברית וישראל. זהו שהוא נושא שעלה כיוזמה מירושלים. והמיוחד בו היה שלארצות הברית הגדולה באותה מדינה לא היה הסכם כזה עם אף מדינה אחרת בעולם. ולכן מי שהעלה את הרעיון ומי שניסה לקדם אותו ואני ביניהם, נחשבנו כהוזים או כתימונים, כי אומרים אנחנו מבינים את האינטרס הישראלי, אבל... והנקודה הספציפית שאני מדבר עליה הייתה כאשר הייתי עם השר גדעון פת, שהיה אז השר, במפגש בוושינגטון, יחד עם רוברט שטראוס, שזה זמן טוב להזכיר אותו, כי הוא נפטר לפני כמה ימים, שהיה מאנשי הממשל הבכירים, והיה אז אחראי על סחר החוץ של ארצות הברית, והעלינו את הרעיון בפניו. ואני בתוך תוך ליבי ציפיתי לדחייה מוחלטת. וקיבלנו הנהון שיש על מה לדבר. שאחר כך נודע לי מהרקע שלו ולמה הוא בא. וזה היה התחלה של תהליך. התרשות גדולה כי אני ידעתי בתוך ליבי מה המשמעות של הדבר הזה למאות ואלפי חברות בארץ, למאות אלפי עובדים בארץ, איזה הזדמנויות אדירות זה פותח להם, וההיסטוריה שקרתה מאז ועד היום רק הוכיחה את זה באלף ואחת צורות. מה קרה לכלכלת ישראל כתוצאה מההנהון הזה? כן, גיליתי משהו שידעתי אותו מסיפורים של סבתא שלי, אבל סבי היה מראשוני בנק הפאק, היום בנק לאומי, והיה מנהל הסניף הראשון בטבריה, ונעצר על ידי הטורקים בשלהי מלחמת העולם הראשונה בגין שיתוף פעולה עם הבריטים, והוגלה לדמשק. וסבתי עם ילד קטן שהיה לה, דודי, ועוד אישה אחת מטבריה, אשתו של אשר ארליך שהיה מורה ומנהל בית ספר בטבריה, נסעו ברכבת המפורסמת בדמשק כדי לאתר אותם. עלו על הרכבת, אני זוכר את הסיפורים של סבתא שלי, כולם חיילים טורקים, מסתכלים בעין עקומה על שתי נשים צעירות עם תינוקות. הסיפור ששמעתי מסבתא שלי זה שהם הגיעו לדמשק, הם שמעו שתולים שני יהודים. וכמובן ליבם ניבא להם רעות, והם הגיעו לכיכר העיר בדמשק, אנחנו מדברים על 1917, וחזו במו עיניהם בתלייה של לישנסקי ובלקין. את הקטע הזה ידעתי. מה שלא ידעתי, שסבתא שלי על ידי בקשיש, על ידי שוחד, הצליחה להיכנס לבית הכלא,
ומצאה את סבא שלי מזה רעב בכלא, ומכיוון שהניקה תינוק באותו רגע, לא היססה, חלצה שד ונתנה לבעלה לנוק מהשד כדי להזין אותו. וכך הוא נשאר בחיים. וזה סיפור שכמובן במשפחה לא סופר, אבל ידעים, האישה השנייה שאתה נוכחה שם מסתבר שהיא סיפרה אותו, ואני הצלחתי לעלות על העדות הזאת. ספר לי משהו אחד עליך ש... אולי רק המשפחה הקרובה יודעת. אני חושב, יכול להיות שזה מחזיר אותי במידה מסוימת לסיפור על אבותיי ואבות אבותיי, אבל דווקא העיסוק הכמעט אובססיבי שלי בחקר העבר, שזה ממש לא קשור לאף אחד מהעיסוקים היומיומיים שלי, לא בצד המקצועי ולא, אפילו לא בצד ההתנדבותי. מה שהביא אותי גם, אולי בצד ההתנדבותי, אני חבר הוועד המנהל של המועצה לשימור אתרים, זה קצת קשור לעניין, אבל אני נהנה מאוד לחפור בהיסטוריה המשפחתית ובנקודות המפגש של ההיסטוריה המשפחתית וההיסטוריה של ארץ ישראל, ההיסטוריה הציונית.